לנו חתימה טובה. אני קוראת את אתם יודעים שלא מדברים עכשיו. כה אמרה המורה. בני אדם יושבי חושך וצל מוות, אסירי עוני וברזל, יוציאם מחושך וצל מוות ומוסרותיהם ינתק. אווילים מדרך פשעם, כל אוכל זה חליפתנו, זה תמורתנו, זה כפרתנו, זה הכסף, ילך לתרומה, ואנחנו ניכנס ונלך לחיים טובים, ארוכים ולשלום. ואנחנו נתכנס ונלך לחיים טובים, ארוכים ולשלום. 3 פעמים. בני אדם, יושבי חושך וצל... חליפתי, לא. זה חליפתנו, זה תמורתנו, זה תמורתי, זה כפרתי, זה התרנגול, ילך למיטה, זה התרנגול, ילך למיטה, ואני אכנס ואלך לחיים טובים, ארוכים ולשלום. אמן. עוד אחת.